חשבתי שמה שהובא אמש לקבינט הקורונה הוא לא נכון. יש לו מחירים כלכליים משמעותיים, בשעה שאנחנו במסלול כלכלי טוב. אני מתכוון להצביע נגד איכוני השב"כ. זה חצייה של גבול אדום. אני מצפה מכל שרי הממשלה להצביע נגד. אין מצב שהממשלה הזאת ממשיכה לעשות את מה שהממשלה הקודמת עשתה. אנחנו מבצעים הערכת מצב בכל יום מחדש, מעריכים את גודל וסוג האיום ומתאימים לכך את הצעדים וההגבלות. עכשיו צריך להדק בגבולות כדי לשמור על מדינת ישראל פתוחה מבפנים. אני מבין שאולי צריך לשנות את יעד החופשה ולהיכנס לבידוד כשחוזרים מחול, זה קורה גם אצלי במשפחה. ההגבלות על גבולות המדינה הן לא צעד קל, אבל זה צעד זמני והכרחי. אופיין לפני מספר ימים כווריאנט ייחודי ואחר. ככל הנראה התחיל, התפתח לראשונה אצל הבן אדם הראשון שהתפתח אצלו, כנראה באמצע אוקטובר, ולמעשה זוהה ברצפים בדרום אפריקה, בבוצואנה, ובכמה רצפים בהונג קונג, בחוזרים מדרום אפריקה, והוא מאוד מטריד. לא כל הזרים נמצאים באותה קבוצה. לפעמים כניסתם של זרים לארץ משפיעה על מצבת הזכויות של אזרחי מדינת ישראל. לא על זכות הכניסה והיציאה, אבל בסופו של דבר על זכויות או ערכים מוגנים או אינטרסים מוגנים של אזרחי מדינת ישראל. גם אם זה לא כתוב באיזשהו חוק, זכותו של אדם, אזרח ישראלי שנמצא במשבר בריאותי, שבן משפחתו הקרוב יימצא לידו, זה נגזרת של זכויות שכן מקורן בדין. אז לא דינו של תייר ומאגר עבודה כדינו של בן משפחה של אדם ישראלי. לא כל הזרים נמצאים באותה קבוצה. לפעמים כניסתם של זרים לארץ משפיעה על מצבת הזכויות של אזרחי מדינת ישראל. לא על זכות הכניסה והיציאה, אבל בסופו של דבר על זכויות או ערכים מוגנים או אינטרסים מוגנים של אזרחי מדינת ישראל. גם אם זה לא כתוב באיזשהו חוק, זכותו של אדם, אזרח ישראלי שנמצא במשבר בריאותי, שבן משפחתו הקרוב יימצא לידו, זה נגזרת של זכויות שכן מקורן בדין. והיום דווקא כאן, דווקא בחברון, עלינו לחדש את הקריאה. אחיי ואחיותיי, גם היום, עם כל המורכבות, ואני לא מתעלם לרגע מהמורכבות, הזיקה ההיסטורית של העם היהודי לחברון, למערת המכפלה, למורשת האימהות והאבות, איננה מוטלת בספק, וההכרה בזיקה זו צריכה להיות מעל לכל מחלוקת.
they shot their own citizens just for being thirsty. Such a murderous regime should not be rewarded. Despite Iran's violations and undermining of the nuclear inspections, Iran will be arriving at the negotiation table in Vienna, and there are those who think they deserve to have their sanctions removed and hundreds of billions of dollars poured right into their rotten regime. They're wrong. Iran deserves no rewards, no bargain deals, and no sanctions relief in return for their brutality. I call upon our allies around the world, do not give in to Iran's nuclear blackmail. של המשטר האיראני המאיים על העולם, על יציבות האזור ועל ישראל. מודיעין מתקדם ואיכותי הוא התנאי ליכולת הפעולה המבצעית והעצמאית של מדינת ישראל, וגם הבסיס ליכולתנו לרתום את שותפותינו, את שותפינו בעולם, ובראשן ארצות הברית לעניין זה. יש לו קשר למוות של נערה, נערה בת 17, והיה ביניהם קשר שעל פני הדברים לא היה אמור לקרות, אבל ההחלטה הזו היא כזו שלמעשה מאזנת בין הדברים. במקרים כאלה אין החלטה שהיא נכונה, אבל כי זו סיטואציה מאוד קשה, אבל ההחלטה בסך הכל משקפת את המצב הראייתי של התיק ולא בהכרח את חומרת המעשים, שאלו יבואו לידי ביטוי בכתב האישום ככל שהוא יוגש. איפה אתם? אל תגיד לי שומר חומות, כי זה עוד יותר מעצבן אותי, בעיקר שהטורג'מן הזה, סליחה, הבנתי שהוא כבר חזר בו, עוד אומר לי בשומר חומות הבא, הצבא לא ירד לאום אל-פחם. עם מי התמודד מפקד המרחב? לא עם ערבים ישראלים, בוודאי גם, אבל גם עם שבחים שזרקו אבנים. אני אומרת לך, אתה מורח אותנו. אגב, אני מבקשת מהצבא בדיונים על השבחים וקו התפר שיגיע לפה. ואתה צריך לתת לנו איפה צהל. איפה הוא? למה הצבא לא נמצא על גבולות מדינת ישראל? למה כל הכוחות בלבנון ובעזה, שאני מבינה את ההתמודדות, אבל וואלה, לא נעים לי להגיד, אולי עדיף לגור בגוש עציון. כשאתה עופר נותן לזה לגיטימציה ועוד קורא לצבא הגנה לחיילינו הטובים ביותר, צבא כיבוש פושעי מלחמה וכובשים. עופר כסיף, קריאה שלישית, החוצה. מלחמה וכובשים. עופר כסיף, קריאה שלישית, החוצה בבקשה. לעמוד על המשמר כדי שהכיבוש הנגדי הזה לא יתקיים. תודה. שעמדת המשרד להגנת הסביבה והמדיניות שאימץ המשרד להגנת הסביבה היא אפס תוספת סיכון במפרץ אילת, בגלל הסיכונים ששינו הנפט כזה מציב למפרץ, בגלל הערכים הייחודיים שמפרץ אילת מכיל, בראשם שונית האלמוגים הייחודית בעולם, חברות וחברים, זו השונית הצפונית ביותר בעולם ובעלת העמידות הגבוהה ביותר בעולם לשינויי אקלים. המתייוונים ששיתפו פעולה עם היוונים היו יהודים. היו יהודים טובים, יהודים נחמדים, יהודים פתוחים, פלורליסטים, רצו להביא קדמה, רצו להביא את תרבות העולם אל תוך העם הפנאטי הזה שנשאר עם חוקים מיושנים מהר סיני, ורצה לעשות טוב לעם, לפתח אותם,
לעשות להם תיאטראות, לתת להם אקדמיה קצת, משהו, אתה יודע, שיהיה קצת חיות בעם הזה. כמה פנאטים ממודיעין החליטו לקרום למרד, עזבו שהם ניצחו, והם נשארו עוד עם הפנאטיות הזאת, עם פח השמן. ראש שר הבט"פ הקודם, ארדן, הגיש דוח לנתניהו ולממשלה על האוטונומיה בבתי הכלא, על זה שיש להם דוברים שמבשלים שם, שאין שום שליטה על כל המוסדות האלה. משפט, ואפילו, בבקשה. ואפילו השר אוחנה ניסה להעלות זאת בפני הקבינט, כי נצטרכה החלטת קבינט, אבל נתניהו ביבי חשש. למה הוא חשש? פן יהיו מאומות, ופן יהיו מאומות בכלא, ופן יהיו מאומות בשטחים. ברגע הראשון שאתם חשתם באמת מה יכולה להיות סכנת הקורונה, אתם הלכתם לאיכוני שבק, אתם הולכים למלוניות, אתם מפעילים מגבלות על נדבג. בדיוק, אבל בדיוק הדברים שכשאנחנו עשינו אותם, אתם קראתם לזה שמירה על שלטונו של נתניהו, סוף הדמוקרטיה. צפינו כניסה של וריאנט נוסף לארץ, נערכנו לזה, תרגלנו את זה, ואנחנו מוכנים. אני אגיד לכם יותר מזה, אחרי דלטה ואומיקרון, ייתכן בהחלט שיגיע עוד זן בעתיד. גם לזה אנחנו מוכנים. המדיניות שלנו הייתה ונשארה, ותישאר חיים לצד הקורונה. זה אומר שמירה על הבריאות באמצעות כל ההגנה, מפני הווריאנטים, אבל גם שמירה על משק פתוח, תעסוקה, חינוך, תרבות, ספורט, שגרת החיים, וכן, גם פרנסה. הגיע אלינו הבוקר גם ברכה. לא צפויה, אז אני מבקש להראות את הברכה שנשלחה לנו הבוקר. אומרים על ישראל שהיא אומת ההייטק, ושהטכנולוגיה שלנו היא ענף ייצוא ואפילו שגרירה בעולם. אז גם ענף התרבות הישראלית היא ענף ייצוא שלנו. התרבות שלנו היא ענף ייצוא שמפיץ בעולם את הכישרון הישראלי, את יכולת הכתיבה שמבטאת את העושר התרבותי שמרכיב בעצם את מי שאנחנו, את המורכבויות של היום-יום הישראלי, את הקונפליקטים, את האתגרים, וגם, ואולי לפעמים בעיקר, את שמחת החיים. יש לנו המון מה לספר לעולם, ויש לנו במה להתגאות מול העולם. אז אני מאחלת לשדולה לעשות את כל אלה, ובהצלחה גדולה גדולה. בראבו. הצלחה. אנחנו בהרבה מאוד מקרים רק מתחילות, and I like it, טוב לי. אני מרגישה כל כך יציבה היום, כל כך בשלה, גם במקום של להיות אימא וגם במה שיש לי. לא יהיו לי דאגות כלכליות כנראה, מהמקום שאני נמצאת בו בקריירה, מהיכולת שלי שהייתה לי לחסוך. יש לי היום בית. אימהות שלנו לא התחילו עם בית, זה מקום אחר להתחיל בו, זה מקום בריא. להתחיל בו גידול לילדים, אישה שרוצה את זה צריכים לאפשר לה. אז אנחנו עוד לא יודעים הרבה לגבי הווריאנט הזה ומידת הקטלניות שלו, גם לא יודעים את הנושא של מועילות החיסון. גם את הדבר הזה צריך להבין שהדרך שלנו למדוד מועילות חיסון היא שתי דרכים. אחת, דרך אפידמיולוגית, לראות מה שיעור התחלואה בקרב המחוסנים, אבל שוב, זה משהו שבדרך כלל לוקח כמה שבועות כדי להגיע למסקנות שהן באמת מבוססות, אז קשה לי להאמין שיהיה להם נתונים מאוד משמעותיים, אבל כנראה נתונים ראשונים אולי כבר היום יהיו להם. לא מדבר על הפגישה עצמה, אני מדבר על ההתנהגות שלו, שר בממשלה, שאני לא יודע בדיוק מי עומד מאחוריו, הוא דיבר בשחצנות כזאת, בחוצפה לאדמו"רים, אדמו"רים גדולים שמאחוריהם עומדים רבנים, שמאחוריהם עומדים אלפי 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 משפחות שמקבלים את המרות שלהם, מקבלים את האנשים האלה
כאוטוריטה חד משמעית, ודיבר אליהם באופן כל כך לא יפה, התחיל לדבר איתם, הוא אפילו לא ידע להגיד מי אמר את העגלה המלאה והעגלה הריקה, שזה היה עם החזוניש, עם בן גוריון, שבן גוריון לפחות היה לו את הכבוד לבוא לחזוניש הביתה בבני ברק. ההסתייגות התקבלה. האם אתה, אדוני, רוצה להמשיך לקריאה שלישית, או שאתה מושך את החוק? אין דבר יותר מענג מבחינתי שאתה מוביל את ההצבעה בעניין בתי הדין הרבניים. אני בכלל מוכן לתת לך לנהל את כל ענייני בתי הדין הרבניים במדינת ישראל. פיצוי. הם יראו הרבה יותר טוב. פיצוי אומר שאתה מוביל את החוק בתשובת המשקל. זה לא אותו דבר. אני מבקש שהיהודים משני הדפים יפסיקו לריב, אוקיי? אוקיי, האמת היא, אני מוכן לוותר על יעקב. אני מוכן... הייתי יותר רגוע. באמת יעקב? כן. אני שמח לפני הדפים אומרים את אותו משפט. כן. הסכמות על הסכמות. כן, באמת. אוקיי, אני מוכן לוותר על התערבות בנושאים האלה, אם תפסיקו להתערב בנושאים של דת האסלאם. לצערי עדיין מתייחים ועדיין הקורבן, מי שהיא קורבן לעבירות מין, הופכת להיות האשמה ושב"ס מתנער ממנה. אנחנו ראינו אגב בתאגיד לפני כמה ימים כתבה על קצין שהוטרד מינית בשירות בתי הסוהר ומצא את עצמו בחוץ. זו תופעה שהיא תופעה מוכרת. צריך רגע להבין, הסיפור הזה נחקר ביחידה ארצית לחקירות סוהרים בלאב 433, וזה אולי אחת הבעיות. מי שחקר את הפרשה הזאת אז, הוא היה סגן ראש היחידה ביחידה לחקירות סוהרים. את יודעת איפה הוא היום? היום הוא עבר לשירות בתי הסוהר, קיבל דרגה סגן גונדר, ועבר להיות ראש היחידה לביטחון מידע בשירות בתי הסוהר. זאת אומרת, יום אחד אני חוקר את שירות בתי הסוהר, ויום אחרי אני הופך להיות חלק משירות בתי הסוהר. השיר הבא קוראים פשוטים, הוא גם שיר של בית, בית הפרטי, המרחב הפרטי של כל אחד ואחד מאיתנו. כמה הוא מקודש, כמה אנחנו מקדשים אותו בחנוכה, ודווקא מתוך הבית אנחנו מדליקים את הנר. מצה אתה יכול לאכול ברחוב, גם בשבועות אתה יכול ללמוד תורה ברחוב, בסוכות בכלל אתה ברחוב. אבל המקום היחיד, החג היחיד שבו אתה צריך בית, זה חג החנוכה. מאחל לכם שבאמת כל אחד ישמח בבית שלו, ונכבד את המרחב הפרטי של כל אחד ואחד. סוף כל יום מוביל אל הבית, שקט אורות עמומים, לפעמים כששוקעת השמש, טוב לי לחבות גם בפנים, בחדרים נשימות קטנות, עיניים עצומות, בחדרים של הלב שלי, שמחות קטנות, שמחות קטנות. ככה אני מבקש תשמור עלינו פשוטים, בית וסיר על האש, חיבוק שלך, צחוק של ילדים. ככה אני מבקש תשמור עלינו תמימים, לא להפסיק להתרגש, חיוך שלך, צחוק של ילדים. פילי נתים
es tu etir mataran dulmatu tahmuruni yara an ardu taqatu as-sama wa qalbi ma arafat diya damu batamki ya ilahi ya במצב האידיאלי, אין דבר כזה שחולה נפש הוא מסוכן. כי מה שקורה, שהמסוכנות היא היעדר טיפול. ואנחנו נמצאים בעולם, במדינה שלנו, שאין טיפול. אין טיפול ואין מניעה. אוקיי, נתחיל ככה, אין מניעה. כבר דיברתי על זה רבות ואני אמשיך לדבר על זה עד שהדברים יסתדרו. אני מדברת על מניעה במובן הזה, שכבר בגיל הרך נתחיל עם חינוך לחוסן רגשי וחוסן נפשי. וניתן לילדים שלנו כלים איך להתמודד עם קשיים, כי כולנו מתמודדים עם קשיים. אוקיי, אז כן, אפשר להבין את הביקורת על התקשורת. אבל היו כאלה שכן עשו, ולכן גם צריך לתת להם את הקרדיט. והוא כאלה שכן באו ואמרו, זה אירוע מטלטל, אבל לצערי הוא לא טופל ברמה מספיק משמעותית, אבל זה לא הולך לשום מקום. אנחנו שם, זה שמפקד כלא גלבוע אמר את זה מטעמיו שלו, כנראה גם להסיט את האש, זה שברחו לו אסירים, זה אמרתי לכם, זה עניין של שיבדק בוועדת חקירה, אבל זה שהוא העלה את זה שוב, זה כי הנושא לא טופל. אבל לאומנים מסוכנים, הילד שקט, את ממשיכה עכשיו את הכיבוש השקט של התנועה האסלאמית ושל האויבים שלנו ברשימה המשותפת על מדינת ישראל, מוכרת את המדינה לערבים, לאויבים שלנו, את משלמת אתנן זו זה שמה הנכון של הצעת החוק הזו, הצעת חוק האתנן שמשלמת הילד שקד לרשימה המשותפת בתמורה לתמיכתה בממשלת כן, השמאל. כן, תודה חבר הכנסת בצלאל. המעניין הוא שהדבר היחידי אצלכם בהסכמה זה הרס היהדות במדינת ישראל, במדינת היהודים. זה דבר שיכול לאכול אותי לראות מפלגת ימינה, מפלגה שנמצאים בה אנשים שחובשי כיפה. ברגע שאתה בקואליציה יש לך מדיניות וסדר עדיפויות, ברגע שאתה באופוזיציה יש תהרנות, ומספיק עם התיאטרון הזה שאנחנו עושים במליאת הכנסת. אף אחד לא יותר מוסרי מאחד, כולם מתנהלים בהתאם לאופוזיציה וקואליציה. עזבו אתכם, אין שיקולים ענייניים. מדינת ישראל לא מחפשת מלחמות. מדינת ישראל לעתים נדרשת להפעלת כוח צבאי על מנת להבטיח את ביטחונה. זה נושא שהאמריקאים מבינים אותו לחלוטין. גיבו אותנו במשך עשרות שנים, ואני מאמין שיגבו אותנו גם בו. אני מבין שאולי צריך לשנות את יעד החופשה, ולהיכנס לבידוד כשחוזרים מחול,
זה קורה גם אצלי במשפחה. ההגבלות על גבולות המדינה הן לא צעד קל, אבל זה צעד זמני והכרחי. רעייתו וילדיו נוסעים לחופשה משפחתית. מה דעתך על זה? ראש הממשלה כתב בצורה מפורטת את כל השתלשלות העניינים בדף הפייסבוק שלו. צריך להבין שבאמת ביום שישי אנחנו ידענו פחות על הנגיף. במוצאי שבת התכנס הקבינט למיטב זיכרוני. קיבלנו החלטות והנחיות מפורשות עם הוראות בדיוק מה ניתן לעשות ומה לא. ניתן לטוס לחול ולהיכנס לשלושה ימי בידוד אחר כך עם עוד בדיקת PCR. צריך להבין שהנגיף הזה, כבר היום אנחנו יודעים שהוא מאוד מאוד מדבק. אנחנו יודעים שהחיסון יעיל, לא יודעים עד כמה.